אחד המשפטים היפנים שאני אוהב זה אונורו ני קצו, שמשמעותו לנצח את עצמך. האמת היא שרוב האנשים והעסקים לא נכשלים כי הם לא מספיק חכמים או אין להם מספיק ניסיון או ידע. האמת היא שהם נכשלים כי הם נכנעים לעצמם, להרגלים החלשים שלהם, לפחדים שמנהלים אותם, לדחיינות שמותחת את הזמן לנצח. יש לכם יעדים, אתם רוצים לעשות גוף חזק, זוגיות מדהימה, שהילדים שלכם, החברים שלכם יעריצו אתכם, אבל אתם לא נשארים מספיק על המגרש כדי להגיע לתוצאה הזאת. תזכרו, אונורו ני קצו, נצחו את עצמכם. יש הרבה מאוד טיפים שאני יכול לתת כאן, אבל הדבר הכי חזק נקרא דרך האש, והמשמעות היא להחליף נוחות באש שורפת. איך זה נראה ביום יום? פשוט מאוד. ויתור על הקינוח שאתם אוהבים, לבצע על הבוקר שיחה שאתם דוחים, לצאת לריצה גם אחרי יום סוחט, לנהל את השיחה הזו עם עובד שאתם יודעים שאין ברירה לבצע את השיחה הזו. כשאנחנו עוברים דרך האש, אנחנו בונים את שריר השליטה העצמית. מי ששולט בעצמו, מפיל כל חומה. אונורו ני קצו, תהיו סמוראים.